היי, מה המצב? כיף לראות אתכם שוב פה. בווידאו הזה אני רוצה לספר לכם על מיזם חדש שהושק לאחרונה. בטח ראיתם פוסטים על זה, שעוסק בקורסים דיגיטליים בנושא מוזיקה. אז לאתר החדש הזה קראתי מיוזיק ארנה, ואני חושב שהוא יכול לעניין אתכם, מי שרוצה להרחיב את תחומי הידע שלו, קצת לנגן בפסנתר, ללוות את עצמו שער, לדעת לשיר נכון, פיתוח קול. יש שם את תחום הדי-ג'יי, יש שם את תחום ההפקה המוזיקלית, קורסים של אייבלטון, תוכנה לעריכת מוזיקה והפקה מאוד מקצועית, ותחום הקיובייס, אז יש קורסים שעוסקים בזה, וריכזתי שם בעצם גם את הקורסים שלי, וגם מיטב המורים בתחומים שונים של פיתוח קול, כמו שאמרתי, שהפקה מוזיקלית ודי-ג'יי, גם דרבוקה יש שם בקרוב. כל מי שמנגן על כלי מסוים, מאוד נחמד לפתוח את האופקים לתחומים נוספים. לדוגמה, אם אני אנגן בגיטרה, אז מאוד טבעי וכדאי לפתוח את השמיעה עם פסנתר, להבין קצת איך בנויים האקורדים, את התיאוריה, זה יסדר את כל הדברים ככה הרבה יותר בקלות. אז אתם מוזמנים לצאת לציור באתר הזה שנקרא מיוזיק ארנה. אני אשמח לשמוע אם יש לכם רעיון לקורס מוזיקלי נוסף שיכול להשתלב שם, בכיף, בשמחה, כל שאלה אפשר לכתוב וואטסאפ. נתראה בווידאו הבא, תמשיכו לעקוב, להתראות.